של שאלות שקשורות לגמרא שלנו. כי שאלו אותי למה אני לא אומר, מדבר בצהריים על הגמרא שלנו. אין סיבה. ועכשיו שחזר הזמן, הגיע גם הזמן לזה. ואז נלך קצת לפי הסדר, נעיר הערות כוללות. המשנה הראשונה מדברת על חלוקה. שניים אוחזים בטלית, אני מסתיה בקולה שלי, אני מסתיה בקולה שלי, חולקים בשבוע. אבל כבר העירו שם התוספות. וזה לא ככה בכל המקרים. ואם אנחנו עושים סדר, אנחנו מוצאים שישה מקרים. שש אפשרויות שונות של חלוקה. אפשרות א', שני אנשים הפקידו חפץ אצל אדם שלישי, שכאילו לא זוכר איך. שני אנשים טוענים שהפקידו חפץ אצל אדם שלישי, ואדם השלישי לא זוכר מי הפקיד. וכל אחד טוען, אני הפקדתי. אז מה עושים? אפשר לחלוק. אם אתה חולק, אתה בהכרח חומס אחד. ולכן, במקרה כזה, הפתרון פשוט. ימונה עד שיבוא אליו. כי זה או הוא או הוא. מובא בסוגיה שלנו. אפשרות שנייה. החפץ לא מונח בידי אחר, אלא לא בידי אף אחד. הוא פה. ומונח על הרצפה. בים, ספינה. אז אנחנו אומרים, כל דלים כבר. שכמובן, זה קצת מוזר, כל דלים כבר. הראש אומר, כל דלים כבר בהוכחות. אז אם יש הוכחות מהבעיה, זה לא הוכחות 100%. אבל נראה. ויש אומרים לו, כל דלים כבר במכות. ממתי פותרים בעיות במכות? מי שצודק, הוא ימסור את הנפש שלו להילחם. מי שזה לא שלו, הוא לא יילחם חזק. הוא גם מפחד שבסוף השני ייקח, יקבל הוכחות. אגב, זה מזכיר את דברי הרב אביגדור עמיאל, שהיה רב הראשי של תל אביב, וגם למדן גדול, וכל הוא כתב הרבה ספרי חקירות. שמלחמת השחרור כבשת מהערבים, כל דלים כבר. מה שמסרנו את הנפש יותר מערבים, זה הוכחה שזה שלנו, משהו כזה.
כן, אפשרות ראשונה, מונח בידי שלישי. אפשרות שנייה, לא מונח בידי אף אחד. אפשרות שלישית. החפץ מונח ביד אחד. אני טוען שהסוודר שלך שלי, ואתה אומר לו, חזקה. המוציא מחברו, עליו הראיה. זה נמצא אצלו. חזקת מראה כמה. אפשרות רביעית. ברור לבית הדין מי משקר. אין הוכחות לא לכאן ולא לכאן. כל אחד אומר, אני הפקדתי. כל אחד אומר, הספינה הזאת שלי. אבל בית הדין הוא מנוסה. והוא מרגיש, רואה, ברור לו. מי משקר, מי לא משקר. כל אחד הביא הוכחות, או אף אחד לא הביא הוכחות, כל אחד הביא הוכחות, ההוכחות שקולות. בית הדין הולך על פי נטיית ליבו. זה נראה שקרן, זה נראה איש הגון. זה נקרא עומדנה. עומדנה דמוכח. שודה דדיינה. שודה הכוונה לזרוק. הדיינים זורקים משהו, זורקים החלטה. אדם מת, השאיר צוואה. אני מנחיל למורי שלי יוסי בן שמעון. יש שני יוסי בן שמעון. אבל אחד זה חבר שלו. חברים, ידידים, ויוסי בן שמעון, עשה לו הרבה טוב. השני, אין שום קשר. אז מתאים לראשון. אבל בשביל זה לא ברור. זה לא בטוח. יכול להיות שדווקא הוא רצה לצאת לשני. למה? לא יודע למה. זה שודה דדיינה. שזה עומדנה. ערכה. עומדה. דיני נפשות אין עומדנה. אחד רץ אחרי חברו עם החרב, נכנסים בפנים, הוא מת, והשני מחזיק את החרב, שותת את דם. אתה ראית שהוא הרג? לא. אבל ברור. לא מעניין אותי ברור. ומדינה, דיני נפשות. זה דבר כל כך רמור, שאפשר לסמוך על עומדנה. הרמב"ם אומר בפירוש המשניות, אתה עושה עומדנה 99%, 90%, 80%, בסוף יהיה הפקר. כמו שהרבה בתי משפט בעולם וגם בארץ, השערות פורחות באוויר, מכניסים אדם לבית הסוהר. אבל יש עומדנה דמוכח. למשל, שניים נכנסים בחדר, יוצאים אחד חבול, אחד לא. הוא ירביץ לי, לא נכון. זה לא עומדנה דמוכח. אולי ירביץ לעצמו כדי להפליל את השני. אבל אם יש לו מכה באמצע הגב,
המקום שלא מגיעים עם הסבון. ברור. שהוא לא הרביץ לעצמו. זה עומדנה דמוכח. פה זה עומדנה דמוכח. היה אחד שאשתו אמרה לביתו, ביתי, למה את מנאפת? ואנשים יודעים מזה. אם את רוצה לנאוף, צריך לעשות את זה שאף אחד לא ידע. למשל אני, אמרה אמא, מתוך לא יודע, 10 ילדים, לא זוכר את המספר, 1 הוא של בעלי, 9 של אחרים, אבל אף אחד לא יודע. אלא הבעל היה במקרה בסביבה, שמע את הכל. לא אמר כלום. אחרי שהוא מת, צוואה. אני מוריש כל רכושי לבן אחד. הוא אמר איזה בן. הוא גם לא ידע איזה בן האמיתי או לא. הלכו לרב. הרב מיד הבין במה מדובר, הוא אמר, אני לא יכול לדעת. שאלו אותו. ישירות, אבל הוא מת. לוקחים מקל. מקים על הקבר, שואלים אותו, אבא, אבא, למי התכוונת? טוב, הלכו. אחד אמר, אני לא הולך בשביל כסף, לקות על הקבר של אבא שלי. אמר רב, זהו. כלומר, הוא לא מסוגל. זה עומדנה דמוכח. והדוגמה הכי מפורסמת של עומדנה דמוכח, זה משפט שלו. אף על פי שיש מפרשים שאומרים, שבשנייה הראשונה הוא ידע ברוח הקודש. אבל הוא לא רצה לפסוק על ברוח הקודש. רק רצה להביא עומדנה דמוכח. אם כן, שניים אוחזים בטלית, זה אדם שלישי מונח את שבו אליהו. זרוק בשטח, כל הלינגבר. אחד מוחזק, אחד לא. המוציא מחברו. ועכשיו ראינו שברור לבית הדין, הוא מכריע על פי סברתו. 5. דררה דממון. כלומר, המחלוקת של מי זה, היא לא בגלל העובדות. שניהם אנשים טובים, שניהם דוברים אמת, אף אחד לא משקר, אבל אנחנו לא יודעים מה קרה. למשל, אדם מכר פרה לחברו וילדה. אנחנו לא יודעים ממי ילדה לפני המכירה, ואז הוולד של המוכר, או שהיא ילדה אחרי המכירה, ואז זה של הקונה. אגב, פעם אישה פמיניסטית טיפשה, אמרה, תראה את היחס של חכמים לנשים, מחר פרה וילדה. בעיניו ילדה זה כמו פרה, מחר פרה וילדה. טוב, שיהיו בריאים. אם כן, אני לא יודע את העובדות. מה אני אעשה? שאלה כבדה. מחלוקת חכמים וסומכוס בסוגיה שלנו. זה נקרא דררה דממונה. גרירת ממון. 6. אחרון. שכחנו את העיקר, שניים אוחזים בטלית,
זה אומר כל השני, זה אומר כל זה, אבל זה, אבל זה, יחלוקו. ראינו. אם כן, אחד אוחז, שניים אוחזים. אדם שלישי אוחז, אף אחד לא אוחז. ספיק מה קרה. והכרעת בית הדין. שאלה. מה זה יחלוק? למה חולקים? תשובה. אפשר להבין את זה בשני אופנים. זה הדין. חולקים. אין מה לעשות. כמו שניים אוחזים בטלית. מה, מה, מה אתה מציע? נשאיר לאחד? נשאיר לשני? ניקח מהם ונשים בקרטון? עד? עד מה? לא. אלא בלית ברירה, בית הדין מחליט, יחלוקו. זה פסק דין לחלק. יכול להיות אגב שזה אמת. יכול להיות שהם תפסו, יכול להיות שזה של שניים. תפסו בבת אחת. אבל לפעמים, זה פשרה. למשל, מחלוקת הפוסקים. מה הדין במקרה כזה? אחד אומר, הלכה כך, הלכה כך. לא מצליחים להחליט. מחלוקת הפוסקים, וזה נשאר כך. אז, חולקים. למה? פשרה. ודאי הלכה כרב הזה או כרב הזה, אבל לא יודעים. אם כן, זה יכול להיות הכרעה או פשרה. מה נפקא מינה? נפקא מינה עם מועילה תפיסה. יש דבר כזה תפיסה. אחד תפס, נשאר אצלו, או לא נשאר אצלו. כל המקרים האלה, האם מועילה תפיסה? לא. כל דלים כבר, זה לא גם מועילה תפיסה, גם תפיסה. אבל אחרי שהוא תפס, אי אפשר לתפוס ממנו מחדש. זה אנדרלומוסיה. הוא תפס, הוא זכה. כי הרי זה מונח בשטח. עכשיו זה שלו. אבל זה יהיה תלוי. אם היחלוקו זה פסק הלכה. שניים אוחזים בטלית, זה פסק הלכה שחולקים. למה ככה חכמים פסקו? פסקו. אז מה זה מועיל שאתה תופס? אם אתה תופס פתאום, פתאום מה? אתה גנב. כי זה של שניהם, יחלוק. אבל אם זה מכוח סברה, פשרה, אה,
לא יודעים. לא יודעים מה לעשות. טוב. נעשה משהו באמצע. כדי שיהיה שלום וכו' וכו'. אבל אם אחד תפס, אי אפשר לקחת ממנו בחזרה. כי הרי זה לא נמצא החצי אצל השני מכוח דין, אלא מכוח פשרה. כלומר, דבר שבנוי על הסכמה הדדית. בית הדין מכריח אותם להסכמה הדדית. ולכן הוא יכול להפר את ההסכמה הזאת. מוסר. למה כשלומדים גמרא? התוספות מריץ אותנו לגמרות אחרות. בשאר הראשונים. נתמקד פה. אבל אתה לא יכול להבין את הפה, אם אתה לא מבין מה ההבדל בין פה ודברים אחרים. אתה יכול לחשוב שתמיד, כל ויכוח ממון, חולקים בשתיים, חולקים. כמו במשנה שלנו. ואתה לא מבין שזה בנתונים מסוימים. מה שהתוספות רץ בכל המסכתות. זה לא בגלל שקבל מסכורת לקשות קושיות. שהסוגיה הזאת מתבארת רק לא כל המסכתות. יש סיפור. יש 60 מסכתות, היו 60 תוספות. כל אחד ידע מסכת, ולמדו כל השישים יחד. אחד לימד את המסכת שלו, ואז כל אחד יקשה ממסכת שלו. לא היה ולא נברא. הם לא היו 60, לא למדו 60 יחד, ולא כל אחד ידע רק מסכת אחת. כולם ידעו את כל המסכת. עד כאן שיעור של היום. שלום.